מה לחברים וברוכים הבאים לפרק חדש מהסדרה על כל הריגה בפורטנייט. הסדרה שבה אני אוכל הרבה ואתם מזילים ריר. בסרטון של היום על כל הריגה בפורטנייט אני הולך לאכול סושי אחד. הולך להיות מעניין ביותר, תצפו עד הסוף כדי לראות כמה סושי אכלתי באמת. שנייה לפני שנתחיל יש לי משהו פסיכי להודיע לכם. כמו שאתם יודעים או לא יודעים, בתחילת יוני הולכת לצאת עונה 13 לפורטנייט, או עונה 3 חלק 2 איך שתרצו לקרוא לזה. עונה חדשה בקיצור. אז אני החלטתי שאני עושה הגרלה ל10 באטל פאסים כבר מעכשיו, ומה שזה אומר שיהיו זוכים כבר על היום הראשון של העונה. הרבה יוטיוברים מגרילים באטל פאסים ונותנים את הפרס באמצע העונה, אני לא מבין מה הגיון בזה. אז כנסו עכשיו לקישור הראשון בתיאור להגרלה. כל מה שצריך זה לעקוב אחריי באינסטגרם של הערוץ ובטיקטוק. פשוט רצח ויש 10 זוכים, זה סיכוי הרבה יותר גדול ממה שהיה לכם עד עכשיו. אז באמת תוסו עכשיו לקישור להשתתף כולם בהגרלה הזאת, ובהצלחה לכולם. רציתי להגיד לכם עוד משהו קטן שבדקתי בסטטיסטיקות של הערוץ, וראיתי שאשכרה יותר מחצי מהאנשים שצופים בערוץ שלי בזמן האחרון לא רשומים. זה משהו בממוצע, חצי מהצופים של הסרטון הזה אשכרה לא רשומים לערוץ. אז אם כאלה מטה אתם לא רשומים ויש לכם כפתור אדום, תחצו עליו, תהפכו אותו לאפור, תירשמו לערוץ. יש לנו מטרה להגיע ל-200,000 סאבים, אז תצטרפו למשפחת הפריזונים ותירשמו. בואו נעלה את האחוזים של הרשומים בסטריז, אבל באמת. ויאללה חברים, מקווה שתהנו מהסרטון, דברו איתי, אה? יאללה חברים, בואו נשים פה רדי, ובהצלחה לנו במשחק. על כל הרגע אוכלים סושי. אני אשים לי אפילו קופסה אחת תמרון ממש פה מולי, ככה שיהיה לי מוכן. או שזה ריח פסיכי. שמתי גם את הציפוי הזה במסביב, אז וואלה, מעניין אם זה חם או קר, אני לא יודע. כאילו ברגיל זה היה קר, אבל שמתי ציפוי מסביב, אני לא יודע. טוב, נקווה שלא יקרה פה תקרית עם הסויה, כמו בתקריות שקרו כבר בעבר. בואו נחד בפרנזי פארם, נראה לי מקום הגון, מקום חמוד, יאללה. קדימה, קדימה, אני רעב. וואי וואי וואי, הרגעה הראשונה תמיד הכי טעימה, תמיד. תמיד. ניחר כבר לאכול, זהו, אני נוחית, אני שור עושה רגע, לא אכפת לי. אם לא באים איתי אנשים, אני אומר לכם, אני משתגע, אני משתגע. יאללה, סע, בואו, אני לא יודע. כאילו, זה די כאילו, אופיס לי ללחות על הבניין הגבוה הזה, אבל כן, אני אעשה את זה בכל זאת. אני צריך AR, ואז אני פורץ אותו. קדימה, טוב. מה, זה מספיק לפרוץ אותו, אתם אומרים? טוב, לא אכפת לי מה אתם אומרים. אני הולך לפרוץ אותו. כי אני רעב, אוקיי, רגע. תיבה אחת קודם, אני אוכל שם ישר. Oh my God, זה המדהים מהצוות הבא הזה, זה פשוט וואו, איזה מזל, תשמעו. מעולה גם מיניס וגם AR בין הטובים שבמשחק כאילו, שתהיו בעניין. בוא אח שלי, תביא את הסושי. אח שלי יקר אתה, באמת, גברי ביותר שלך, שמע. אוי, אני מקווה שהוא לא שם פה פצצות. אני צריך לסתר פה שנייה באיזה קוב ככה, בוא נלך לפה. נתין את זה גם, הוא לא פגע בי, מעולה ביותר. ויאללה, סוש ראשון, נטבול אותו ב... איך קוראים לזה? לא יודע איך קוראים לזה. וואו, קבלו. הם כאילו עשו את זה סגור מאחור, בוא נטעם. וואו, טעים ביותר, בוא ניקח את הפריגת. סוף סוף, אתגר ראשון, אני יכול לקחת משהו ולאכול אותו בביס. אני לא צריך לקחת פיצה ולאכול את החצי שעה או המבורגר. סוף סוף, באמת סוף סוף. זה האתגר הכי נוח שעלי עד עכשיו נראה לי. בואו נחפש על אנשים. נמש לי פה 24 סושי מול העיניים, ואני רוצה לאכול הכל. וואלה, באתי רעב, לא שקר. אם לא נחתו איתי עוד, כנראה יקרו פה תקריות לא נעימות. אני אהפוך לך את פרי, אני לא צוחק. אוי, לא איך אני שונא את החרבות האלה. תקשיבו, תוציאו את זה מהמשחק, אפיגם. אם יש פה נציג של אפיגם שצופה בסרטון הזה בטעות. בטעות תפיעו לו בדף הבית, אחי. אחי, תקשיבי טוב. סמוך עליי, אחי. אני יודע שאתה בטח חושב, מי זה הישראלי צברי הזה, מה הוא רוצה מהחיים שלי? מה, אני לא יכול לצאת. אבל אני מבין, הנה, בא לי לשמור את הדיקוי הזה, אני רוצה להשתמש בדיקוי, זכרו? בסרטון הזה אני משתמש על מישהו בדיקוי והוא הולך לאכול בתחבולה שהוא לא אכל מימיו, זכרו, מסכום אני אומר לכם. שמעתי מישהו. מסוק? אומייגד. הוא בא לפה כאילו המסוק הזה? מסוק, הכל טוב אחי, בוא מסוק, הנה, אני יורד לאוויר, בוא. מסוק, יש פה אנשים. אתה מחפש מישהו להרוג אחי? מאיפה יורים עליו? יורים עליו משם. בוא נפרוץ. הנה, הוא ממש פה, מעולה. טוב, המסק בורח, אבל בואו ננסה לתפוס את הנגר הזה. טוב, אני פשוט ארדוף אחריו, הוא כנראה יתרחק לי קצת, אבל אני אתפוס אותו. יואו, מה בורח עכשיו? איזה חפרה, נשבע. הולך להיות פה מרדף ארוך ביותר, לדעתי. צד בניות, להזיק, הקרב. בוא נראה מה הוא זומם פה. מה אני זומם יותר נכון? הוא לא הולך לבוא אליי עד עכשיו ככה עם כל האלה, נכון? קבלו! וואו! לא, הם עומדים במקום. למה אתם עומדים במקום? לא מאמין לכם, לא, הולך לעשות את זה, הוא לא הולך לעשות את זה, נכון? לא, הוא אשכרה הולך לעשות אותו ככה? יש, מת. חשבתי שעשה לי ככה עכשיו שעה עם הנשק הזה שלו. לא. קיל שני, בוא נשים פה את הביג, עכשיו זה קצת באמצע העולם, אבל סבבה, נשים את הביג. סוש, זריז, סוש, טבול בסויה, ו... אה, זה לא מהצד השני, אומייגד. זה לא מהצד השני, פה זה רגיל. בוא נאכל. בוא נאכל מנהר, נזל לי על כל היד. פה מישהו? הופה, לא, באו עוד מישהו אפילו.
לא טוב, לא טוב, יש פה עוד מישהו. לך הביתה. הוא מהיר רצח. יש, הוא מת, מעולה. שקתי על כחול. קיר שלישי כבר. סו שלישי. וואו, אני לא עומד בקצב. היה לו עוד לוט, לא? איפה כל שאר הלוט שלו? פה. זהו כאילו מתי, זה מה שהיה לו? סו שלישי, כן, סו שלישי. זה נעול מהלמטה, לא? זה גם לא נעול מהלמטה, נטבול בזה. סויה, וסו שלישי. מעולה. באמת זה הכי קל לי, פשוט ככה. ביס אחד, לא צריך יותר מדי דאגות. מח פה איזה ענבים אחותי. עוד 21 אלייב, זה יורד ממש מהר, אני חייב להגיד לכם את האמת. אבל מקסימום נעשה עוד משחק, בתכלס יש לי פה 24 סושי. אני לא יודע לאן אני אמשיך, פשוט בואו נרוץ ליותר לאמצע הזון, כי בדרך כלל אנשים באים לשם. בתכלס אני יכול גם לפרוץ פה. אני אקח את המסוק הזה ואני אתחיל ללכת ברחבי המפה ונקפוץ על אנשים. נראה לי יש מצב שיש פה מישהו באנרכי, לא? טוב, בינתיים שאני מחפש אנשים, רציתי לדבר איתכם על זה משהו קטן. הרבה אנשים כותבים לי שאני לא מעלה הרבה סרטונים, כי עכשיו מלא יוטיוברים מעלים כמעט כל יום ובקצב הרבה יותר גבוה משלי. אז כאילו אני לא יודע אם אתם שמים לב לזה, אבל מעניין אותי האיכות ולא הכמות, במידה הרבה יותר גבוהה. ומה שזה אומר, שאני מעדיף להיות סרטון אחד בשבוע אבל עם רעיון חזק מקורי שלי, שאין מצב שעשו אותו בארץ. ורגע בוא נהרוג פה את הבן אדם הזה ונמשיך. היה אחי, אומייגאד, לא נעים בכלל. רגע, צריך לגבור על הבן אדם הזה. אומייגאד, הוא טוב רצח, לא, אני לא אוהב את הטייפ הזה. אני לא אוהב את הסוג הזה של האנשים. הוא טוב רצח, לא טוב לי, טוב רצח. לא טוב לי, הוא טוב רצח, הבן אדם הזה פשוט טוב במשחק. פשוט טוב במשחק, חד משמעית. ואני לא אוהב את זה, אני לא אוהב את זה בכלל. לא, אני לא אוהב את זה, שמעו. אני לא אוהב את זה. לא אוהב את זה. שים פה מיני. וואי, לא טוב לי. לא טוב לי בכלל. עכשיו, רק אשים את ה... יו. מולי? יש לי אדיט עליו? יש! עשיתי לו אאוטפליי מפחיד, תקשיבו. הוא היה באמת שחקן ממש ממש טוב במשחק הזה. ואני פשוט גברתי עליו בצורה באמת מפחידה. וואו, סוש רביעי. קדימה, סוש רביעי. מעולה. וואו. אני אגיד לכם למה אני מתלהב, כי באמת, רואים שהוא שחקן טוב, שהוא באמת ברמה שלי בערך. אני יודע לזהות שחקנים שברמה שלי, שהם בנים טוב, הם יודעים איפה לעשות אדיטים. ווואו. ולגבור עליו, כאילו שלא ירוס לי את המשחק עכשיו, זה באמת משמח. אני לא יודע אם אתם מרגישים גם ככה לפעמים, הרבה פעמים שאתם מוגעים שחקן ממש טוב, שאתם יודעים שיש לו סיכוי גדול לנצח אתכם. כאילו באמת הסיכויים כמעט באותה מידה, הוא מנצח, אתם מבינים? ופשוט גברתי עליו וזה וואלה זה משמח. סוש רביעי כבר, יש לנו עוד מישהו? וואי, הוא לא רצח, בואו נפשוט נשים לאנצ'פד אליו. קדימה, עם טקטיקה ביד. ועוד רגע אני אמשיך את מה שרציתי לדבר עליו, בואו נכנס פה בלמעלה. בואו תראו מה אני אכנס לו. נכנס לו ככה. פשוט טוב. פשוט קלאסי וטוב, וואו. באמת קלאסי. אני אשמור את הטקטיקל כי אני ממש אוהב את הטקטיקל הזה. ופלופר, יודעים מה אני אקח את הפלופר גם? בוא ניכנס פה, אני צריך לאכול סוש חמישי. וואו, נגעה כבר. סוש חמישי, נטבול ככה בקטנה. לא, זה עוזר לי פה על הכל. סוש חמישי, אופה. עזון. חייב לאוף לזון. יש לי באג עם הסירה, אני לא יכול להגיע לזון. בוא ניקח את המדקיטים שלי, אני חייב לקחת את המדקיטים שלי. יש לי פשוט באג עם הסירה, אני לא יודע מה לעשות. אולי אני צריך לסעוד אם אני אקח את המדקיטים שלי. וואי, איזה תסביך. אני כרגע במצב לא כזה טוב. נעיף את הסנייפר. אני פשוט ארוץ לזון עכשיו, אני לא יודע אם אני אוכל להגיע לזון עכשיו. לאנצ'פד, מעולה. הקיצר, מה שבאתי להגיד. אני מעלה סרטון פעם בשבוע, וזה מכמה סיבות. צד אחד, קשה לי ממש לערוך, אני הולך להצמיד את הסרטונים. אני מנסה להשקיע כמה שיותר, לא שזה יהיה בלי עריכה בכלל, אני אעשה המון קאטים. נגיד, אתם רואים עכשיו, בין כל משפט שלי כמעט יש קאטים, מה שקרה? וואי, יורד כל שתיים. מפחיד. וגם, אני רוצה לחשוב על באמת רעיונות שפשוט לא עשו בארץ. ליטרלי לא עשו בארץ, וזה מצריך ממני הרבה מחשבה, ולא תמיד יש רעיונות, כאילו לא צץ רעיונות משום מקום, סתם ככה. אז הרבה יוטיוברים פשוט מעלים סרטונים שחוזרים על עצמם. מעלים סרטונים כאילו, עם רעיונות לא הכי מקוריים, אתגרים שכבר עשו. לא בכוונה, אני לא מאשים אף אחד, אני לא פונה לאף אחד. אני אומר על עצמי כאילו, מה אני לא רוצה לעשות. ובגלל זה אני מעלה סרטון פעם בשבוע, שסרטי זה זמן סבבה כאילו, פעם בשבוע ככה גם הסרטון יכול לצבור תפיות סבבה. הרבה יוטיוברים שמעלים כל יום, גם הצופים יכולים לפסס חלק מהסרטונים, ואני באמת לא רוצה שמצב כזה יקרה. צופים שאשכרה אוהבים את הסרטונים שלי, פשוט יפססו סרטונים כי הקצב מהיר מדי. מקווה שתבינו אותי, סרטון כל שבוע זה אחלה מבחינתי. וזה הקצב בערוץ, זה ככה בשנתיים האחרונות בערך, ואני מתמיד בזה שנתיים, וזה מדהים דעתי, זה מה שחשוב. רק להתמיד. ובסרטון כל יום מאוד קשה להתמיד, כמו שאתם כבר יודעים. וואי, כמה אנשים יש פה. בואנה, פגעתי בשניהם מלא, אבל לא טוב. הוא בא אליי עם החרב שלו.
נו באמת, אחי, גם ישם יורים עליי מיניגן, אחי, נו באמת. עזבו, עזבו, אימא לב, אימא לב, תראו. וואו, אני עדיין רעב, שתהיו בעניין, אכלתי כולה חמץ סושי. שמוע, לא צורק שאני מתעב את החרבות האלה, אני פשוט מתעב אותם. אני לא מבין מה זה הדבר הזה. אני גם שונא סטאר וורס, אני לא אראה את הסרט הזה בחיים, אני פשוט לא מתחבר לסרטים האלה, כל הדמויות מצוירות, לא יודע, אני לא אוהב את הדבר הזה. או מה שזה לא יהיה, אני לא יודע אם זה מצויר בכלל. אבל גם במשחק זה משגע אותי, החרבות האלה. תראו איך מתתי עכשיו, תראו ממה מתתי, הוא פשוט רדף אחרי כמו איזה חולה נפש, חיית פרא, מה זה היה? פאק, זה מול העיניים שלי, ואני יכול לאכול את זה, אבל לא. תחשבו שאתם במסעדה, אכלתם חמש סושי, השלוש האחרונים משאירים לכם אותם ככה, רק שאתם עושים קיל. לא, לא יודע איזה דימוי טוב זה היה, אבל מקווה שהבנתם. אומייגאד, כמה נזה! תביא, וואי וואי, אני חייב לאכול סושי אחד עכשיו. טוב, בוא נצא ללובי, יאללה, אני סיימתי עם זה. בוא נאכל פה את כל הסושים. מגיעים את אלף, סעדי באתגר, יאללה בוא נאכל הכל. אחד. סלם, בוא נסיים את כל הרול אבל. את כל הרול וזהו. ונראה לי שזה מספיק לאתגר. הנה גם זה. זה כאילו הסוף של הרול, כי הם ציפו הכל, הבנתי. לא הבנתי איך זה ככה סגור בהתחלה, אבל כאילו זה סגור בסוף, כי הם ציפו את הרול. שבי. עשיתי, לא שקר. טוב, אחתי שמונה, נראה לי שזה אחלה סיום לאתגר. היה נחמד ביותר, חברים, אם נהנתם מהסרטון, אל תשכחו להשאיר כאן בלייק, וכמובן שבסאב, תשאירו בסאב כפרה עליכם. אל תשכחו לעקוב אחריי באינסטגרם השני, בטיקטוק. כן, בטיקטוק. ועד שערו קפואים ואני אראה אתכם בסרטון הבא. יאללה ביי.